שלום לכולם, ברוכים הבאים. היום אני אלמד אתכם איך לעשות צילום מסך. אנחנו נכנסים לגוגל, כותבים, פשוט תעקבו אחרי הסרטון. אם יהיה לכם משהו לא ברור, תכתבו לי בווידאו, ביוטיוב במטה, תכתבו לי בהודעות, יש לי שם את זה, תכתבו לי בתגובות, תעקבו אחריי. הנה, אתם נכנסים לראשון וזה מדבר לכם האתר הזה. ואחרי זה אתם מתקינים ומופיע לכם זה וזה, ואפשר לא להתייחס, פשוט הנה, אתם פשוט נכנסים לפה. הנה עכשיו אני עושה את הוידאו, זה הוידאו שלי. ועד כאן, אם יהיה משהו לא ברור תכתבו לי בתגובות.